למה כדאי לקנות מקרר ממשווק מורשה. לקוח שרוכש מוצר ממשווק מורשה מיבואן רשמי, יכול להיות בטוח שהשירות שהוא יקבל יהיה על ידי טכנאים מוסמכים שהוסמכו על אותם מוצרים, והחלקים שהם ישתמשו בהם יהיו חלקים מקוריים, מה שיכול להבטיח את איכות התיקון ואיכות הטיפול גם לשנים הבאות. איך לבחור מקרר נכון ולאילו פרטים צריך לשים לב. חשוב מאוד, ודבר ראשון, מידות הנישה. חשוב שהמקרר כמובן ייכנס לתוך הנישה ושיישאר גם מרווח סביר והגון מהצדדים בכדי לאפשר באמת עברור תקין של החום שנפלט מגוף המקרר. מעבר לזה, יש מקררים שמובזרים בתאים מודולריים, תאים שניתנים לשינוי בין מקפיא למקרר. חשוב כמובן גם לבחור מקרר בעל דירוג אנרגטי שיהיה טוב יותר. דירוג האנרגטי נע באותיות A, B, C, D, E. ככל שהדירוג האנרגטי יהיה קרוב יותר ל-A, כך צריכת החשמל תהיה נמוכה יותר. כיצד ניתן להעריך את חיי המוצרים במקרר בצורה הטובה והנכונה ביותר? טעות נפוצה היא לאחסן את הפירות ואת הירקות באותה מגירה. פירות בדרך כלל פולטים גז בשם הטילן, זה גז שעוזר בהבשלה. ברגע שהוא ממוקם במגירה אחת עם עוד מוצרים, עוד פירות וירקות, זה גורם להבשלה של כל המוצרים שמוחסנים באותה מגירה. קיימים כיום בשוק מקררים עם תא יהודי שנמצא בדלת המקרר, תא פתוח, תא לאחסון פירות, מה שמאפשר גם לגז להתפרזר במקרר בצורה טיפה יותר נכונה, וגם משמר את המוצרים במגירות האחרות כי אין ביניהם מגע ישיר. מה חשיבות חלוקת התאים במקפיא ובמקרר? כיום קיימים בשוק מקררים עם שיטת אחסון טובה יותר, חלוקת 70-30, מה שמייצר מצב של אחסון של כ-30% בדלתות תא הקירור ועוד כ-70% במקרר עצמו. השיטה נכונה וטובה יותר כי היא מייצרת מצב שהמקרר פתוח בפנינו כמזווה, לא צריכים לקבור דברים בעומק המקרר, אנחנו לא שוכחים מהם, והצריכה שלנו נכונה וטובה יותר. מהו מדחס אינוורטר ומהי תרומתו לחיסכון בחשמל? בשוק היום קיימות שתי סוגי טכנולוגיות. השוני בעיקרון, מדחסי און-אוף, כשמם כן הם, עובדים או לא עובדים, לא יודעים לבסט את צריכת החשמל וצורכים את אותו הספק כל פעם. מדחסי אינוורטר יודעים לעבוד לפי הצורך של המקרר באותו רגע נתון ויודעים לעבוד לפי הספק משתנה. מה שבאמת בטווח הארוך מייצר צריכת חשמל נמוכה יותר וחיסכון בחשמל בסופו של דבר. מה היוניזטור ומהו תפקידו במקרר? תפקידו של היוניזטור בתוך המקרר זה לטעון את החלקיקים ביונים שליליים. יונים שליליים מושכים אליהם ומנטרלים בקטריות. מה שבטווח הארוך שומר על טריות המזון. מהי מגירת אפס ומדוע רצוי לקנות מקרר שמאובזר במגירה כזו? מגירת אפס זו היא מגירה בטווח הטמפרטורה נע בין 0 מעלות ל-3 מעלות. מומלץ לקנות מקרר המאובזר במגירת אפס בכדי לאפשר אזור בו הטמפרטורה יותר נמוכה משאר חלקי המקרר, בכדי לשמור על טריות המוצרים הרגישים לאורך זמן ועל אורך חיי המדף שלהם.